בדיוק בשעה 5. אני חייב, אני מתחיל, אני חייב, אני לא זוכר מי שאל לגבי המילה וייל. כשדיברנו על מילות יחס, מישהו שאל, האם וייל זאת מילת יחס? נכון. כן, מי שאל? אתם פה? מי שאל? לא. אז נחכה שאולי מי ששאל יבוא. כן, יעל, בבקשה. כן, את שאלת? אני שאלתי. כן, יעל שאלת. את שאלת על וייל. אוקיי, אז אני אנסה לענות עכשיו, כי הבטחתי שאני אענה. תראו, ביידיש וגם בשפות אחרות, יש תפקיד דקדוקי, a grammatical function, במילים מסוימות, שמקשרות בין משפטים. אלה מילים שלא שייכות לא למשפט הראשון, ולא למשפט שבא אחריו, למשפט השני, אלא אלה מילים שהן באמצע, הן מקשרות בין משפט אחד לשני. למשל, איך הוב ליב מוזיק, I love music, weil ich kann spielen piano. I love music, weil, because I can play piano, נגיד. אבל לא שייך לא למשפט הראשון ולא למשפט השני, ולמילים כאלה קוראים באנגלית conjunction. זאת אומרת, משהו שמחבר בין משפטים. עוד דוגמה, למשל, המילה און, לא תמיד, ראינו שאון זה מילת יחס, אבל אם אני אומר, דר לרר איז גגנגן, און די לרר כה איז אבק, המורה הלך, ואון המורה עזבה, זה שני משפטים. האון מראה שאולי באותו זמן קורים שני דברים, ובשביל זה, מכיוון שקורים דברים, איזשהו מעשה נעשה, המורה הולך והמורה עוזבת. אז האון יש לו תפקיד של מילת קשר בין שני משפטים. אבל אם אני אומר, דר לרר און די לרר כזיינן אין קלאס, יש לנו רק פועל אחד, ודר לרר און די לרר כהאון הזה, זה בתוך משפט אחד, וחלק מהסאבג'קט, מהנושא. אז אני חושב שאפשר להסתכל על וייל כמילה שמקשרת בין משפטים, ולאו דווקא כמילת יחס. אני רוצה היום להתחיל לדבר על פרפיקסים ביידיש. אתם עדיין חמישה? כן. יש מישהי שאמרה שהיא חסרה שש, ועוד מישהו כנראה עובד בימים האלה בארצות הברית. אז זה שישה וחסרים עוד שניים. שאול? לא, לא נמצא. אוקיי. טוב, אנחנו לא חייבים ללכת הלאה עם השיעורים, אי אפשר לחכות, לכן קבענו שעות קבועות. אז לפני שנתחיל לדבר על פרפיקסים, כן, שביידיש קוראים לזה קונברבן, כן, קונברב זה מה שבא ביחד עם הוורב, עם הפועל, לפני זה
אני רוצה לבדוק קצת את עבודות הבית. אם אתם זוכרים, אני ביקשתי לכתוב שלושה משפטים שונים עם מילות יחס, שלוש מילות יחס שונות. אם מישהו מכם עשה תרגיל, בבקשה. אני מוכן. יאללה. כן, בבקשה. אני... כן, כן, בבקשה. יא? אוקיי. מי? אדריאן. אדריאן, כן. יא? אוי שנוויג, שתי תבואים. אוי, איך אמרת? עוד פעם? אוי שנוויג, שתי תבואים. יופי. אוי שנטיש, איש, אקוש, ורמרה, תי. אוי פנטיש, אוי פנטיש. איש. איש פרן, אגלוז ורמה, תי. קוש. אגלוז. ורמה, תי. אבל זה אותו, אותה מילת יחס. אוקיי. צווישן, הויף, הויפנונק, הויפנונק, און... אתה רוצה להגיד תקווה? צווישן הויפנונק און... אז אני שואל, מה זה הויפנונק? תקווה בעברית? תקווה, כן. צווישן הופנונק. הופנונק. לא הוי, אלא הופנונק. היי, אלף גמץ, פי עין, נון וו, נון גימל. I saw you too much in the book. Hoffnung. Zwischen Hoffnung und Schreck. כן, אבל איפה פועל? עדיין אין לך משפט. אתה אומר בין תקווה לפחד, נו אז מה קורה? אוקיי. עוד לא אמרת פרזה, אבל לא משפט. עוד משפט יש לך? אם יש, אם לא, אז נעבור למישהו אחר. I didn't do it correctly. Well, this is the whole purpose, to try to see, to help you to make it correctly. Okay. עוד מישהו ניסה לעשות תרגיל בבית? שלי. כן. טוב. קודם, לויט. לויט, לפי. כשאני מחבר משפטים, אני פשוט משתמש במילון כדי... אומרות. אוקיי, אז דר שבס אינדיק זיך, אני מתכוון נגמר. לא, אם נגמר זה זמן עבר. אז אתה צריך את הפועל להגיד לזמן עבר. אני רוצה זמן עובר. דר שבס אינדיקט זיך. אינדיקט זיך. כן, למה? כי זה הוא, בסדר. עליו. טוב, בסדר, אני עוד לא יודע איך להטות פועלים, אז בסדר, אני מנחש. לאט לאט. דר שבס אינדיקט זיך אין אחת הסגר. בלי המילה אין. דר שבס אינדיקט זיך אחת הסגר. אחת, אוקיי. לא צריך את האין. אוקיי, אחת הסגר. לויט דר לוח. לויט דם לוח. דם לוח. נכון שזה, כנושא זה דר לוח, אבל אחרי מילת יחס, דר הופך לדם. אוקיי, לויט דם לוח. זה היה בשביל לויט, עכשיו בשביל און. יפה. און באיזה מובן און? בלי. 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 עכשיו, לא ידעתי איך להגיד, אני מבקש, אני חושב, איכבט, איכבט, הסנדוויץ' און, עכשיו זה עוד מילה שחיפשתי, גורדשיצה, זה מסטרד, זה חרדל? אפרים, תציל אותי, זה מילה רוסית? כן, זאת מילה רוסית, כן, נכון. מצאתי את זה. באיזה מילון אתה משתמש? של ויינרייך. הוא כתב גורשיצה. רגע, אז יש מילה אחרת בשביל חרדל?
האמת, האמת שבבית שלי, כשהייתי קטן, לא אכלו חרדל, אז אני לא יודע. אז כנראה שזה גורשיץ, אבל זה לקוח מרוסית. לא יודע, היה מילה אחרת שלא יודע, ניחשתי בין שניים, אולי בחרתי בלא נכון. אוקיי, לא, לא, אח... זה, אם ויינרייך הכניס את זה, אז הוא חושב. לא, היו שניים, היו שתי אופציות, אז בחרתי בלא נכון, לא משנה. האחרון, סווישן. בין, כן. מיין פוליטישה השקופוס. השקופס. השקופס. מיין פוליטישה השקופס, השקופס הזה הוא בסדר, אבל זה רואים ש... אתה בא מ... אנשויונגן. השקופס זה בסדר. בסדר, שיהיה. מיין פוליטישה השקופס. התכוונתי הדעות. הדעות הפוליטיות. מיין פוליטישה דייס, דעות. דייס, אפשר ממש... כן, דייס, בדיוק. לא שהשקופס זה לא עברית, אבל לא משנה. השקפה זה עברית. ואתה יכול להשתמש בזה ביידיש, אבל מרגישים שאתה לא דובר יידיש מלידה. כן, טוב. וואו, וחשבתי שהסתרתי את זה, לא משנה. מיין פוליטישה דייס, זיינן סווישן, מרץ וכחול לבן. אוקיי, מיין פוליטישה דייס, זיינן סווישן, מרץ וכחול לבן. דוס היסט, איר זייט, הפוליטישר מנש, אין דר לופטן. אתה נשארת באוויר. אוקיי. אני לא עקבתי, אני לא הבנתי. אם אתה אומר... אם אתה אומר שהדעות שלך זה בין מרץ לכחול לבן, זה סימן שאתה באוויר. אה, טוב. אתה לא פה ולא שם. לא, לא, אני לופטמנש ותיק, זה בסדר. אוקיי. עוד דוגמה? לא, זה היו, אני עשיתי, היו שלושה, ביקשנו, התבקשנו שלושה. בסדר. רגע, רגע, רק, יש לי רק על הדוגמאות שלך שאלה, בבקשה, לפרופסור. אמרת דר שבס, צריך להיות דר שבס, די שבס, איך צריך להיות? רגע, באיזה משפט? הראשון, לא... דר שבס, אין דיק צליח וכן הלאה, אני לא יודע אם זה דר או די, או דוס. דר, זה דר, זה דר. דר. הבנתי, אוקיי, תודה. כן. עוד מישהו ניסה לעשות שיעורי בית בבית? אני שלחתי. את יכולה להקריא מה ששלחת? כן. אני לא יכולה זמן בשביל to the other people, to take the time of the other people, so I send it. Maybe somebody want to read. The other people will learn from your mistakes, so please. I have a lot. The more the merrier, Anna. Okay, Ani Roa, fun o in o loit o oifet. מה שאת רוצה. אפשר דה לויט, it's not so popular to use לויט, רק בבוך, דר בוך. קורץ דר צילון, צילון, לויט זיכרוינס. רגע, דר מה? אמרת פיילון? קורץ, דר צילון, לויט זיכרוינס. את רוצה להגיד הסיפור לפי זיכרונות? The pain, the cords, the pain... מה המשפט שכתב? Cords, cords. מה זה cord? Cords, der Zeilung. Cords. את כתבת משפט, תקראי, את כל המשפט שכתבת, מההתחלה עד הסוף. קוף, וו, רש, צדיק, דר ציילונג, לויט.
רגע. בסדר, אבל זה לא משפט, כי חסר לנו ורב. חסר לנו פועל. אהה. ככה זה פרזה, אבל... זה פרזה, נכון. אבל זה, זה קשה, לויט, עם, עם משפט, עם... לויט הולך עם כל פועל. רק צריך להכניס את הפועל. אולי תגידי באנגלית משפט שאת רוצה להגיד ביידיש. יש... בסדר. באנגלית. חופ... Ich hob this this phrase I will change. Ich hob ich hob leyen im Buch. Ich hob geleyent. Geleyen, ich hob geleyen. Im Buch. Ich hob geleyent im Buch, okay? Im Buch wegen Meise. Lo wegen ela wegen. Wegen, wegen Meise. von kurz der Zählung Leut sich reines. Efschar? Ameise von, was ist kurz der Zählung? Kurz, it's pain. It's like... dort hat mit gewendet, ich hab gelehrt im Buch a kurze der Zählung. Kurz der Zählung Leut sich reines. Besser. זה יותר טוב. בסדר, אני עוד משפט? יש לך... עוד משפט? כן, כן, יש הרבה, אבל זה פון, בסדר, פון. נם פון מיר צו מיין בליק. מיין ווס? מיין בליק, בליק. תיקח ממני את המבט שלי? Take from me my... my, my... It's the poem. It's from poem. Welchen Poem? Von Schutzgewehr? Nein, ja. Nein oder ja? Ja, ja, ja. Eifo? Ich lerne mein Kurs wegen... Was ist Kurs? Kurs, Kurs, Kurs. Ah, ich lerne mein Kurs... Kurs wegen jüdischer... Kultur in Universität von Jerusalem. Okay, das habe ich verstanden. Ich stammas bei Leut, ich stammas bei Fun. Jetzt od Milat Yachas. Wie ist Milat Yachas? Und Eufen. Eufen ist Kasche, Eufen. Warum ist Kasche? אויפן זה כמו אויף דם, כמו אויף דם. אויף דם, נכון, אויף דם. בסדר, היינדל, קליפן, קליפט, קליפט, אויפן, בית. כן, מה זה המילה הראשונה? היינדל, היינדל, הינדל, תרנגולת קטנה, אבל צריך ארטיקול, אה-הינדל. אה-הינדל, קליפט, קלייפט. מה זה המילה הזאת, קליפט? קלייפט, קלייפט, I don't know English, putting on, to put on, קלייפט. To put on what? אויפן בית. ליקט אויפן בית? ליקט. זאת אומרת, ההינדל ליקט אויפן בית. תרנגולת קטנה שוכבת, ליקט. לייס אויפן בית. אוקיי. עוד מישהו? הספיק לעשות תרגילים? לא, מפרבין. von Vormittag. Rega, mi, mi, mi. Mi Adrian. Adrian. Adrian? Ja. Adrian kvar natan dugma, od lo. Az lama matzbi'im? Okay. En tzorach latzbi'a yoter?
אני שואל, אם אדריאן כבר נתן דוגמה קודם? כן. כן, כן. אז מישהו שעוד לא נתן דוגמה. כן, בבקשה. מי התרגידים? יעל? רצת כרגע? כן. כן. אין וינטרלב? עוד פעם, אין מה? וינטרלב? מה זה לב? מצאתי במילון, חורף. וינטרלב או סתם וינטר? אין וינטר, כן. אין וינטר. גיין און אן אויברמנטל איז בדרויט. איז ב? בדרויט? בדרות. בדרות? כן. תנסי עם המילים שעכשיו אמרת, לסדר אותם קצת יותר בסדר, קצת אחר. אוקיי. גיין און אן... לא גיין. גיין, את רוצה להגיד ללכת. גיין. גיין און אן אויברמנטל אין וינטר איז בדרות. איז בדרות. גיין און אן אויברמנטל אין וינטר איז בדרות. תרגום, ללכת בלי מעיל, אוברקוט, בחורף, איז בדרות, איפה מצאת את זה? זה דבר מסוכן. יש לי תוספת כדי שזה לא יישמע כל כך דרמטי. כן. מכן קרנקזן. מכן קרנק ורן. ורן. כן? אפשר לחלות, זאת אומרת, בתהליך. מכן קרנק ורן. עוד משפט עם מילת יחס? לויט דר פרמייר. מה זה פרמייר? ראש ממשלה. אז דר פרמייר, זה נכון כשהוא נושא, אבל דר אחרי מילת יחס, וזכר הופך לדם. לויט דם פרמייר. נכון, שכחתי. תתקני, כן. לויט דם פרמייר, די אקונומיה פון ישראל, איז גור שטארק ומצליח דיק. שטארקה ומצליח דיק. איז גור שטארק ואיז מצליח. ואיז מצליח, אוקיי. מה זה מצליח? בעברית מצליח, איך אומרים באנגלית? Successful. מצליח, אוקיי. הצלחה. תודה. אוקיי. עוד משפט יש לך עם מילת יחס אחרת? יש לי משפט מסוץ קובר, מאוד ארוך. לא, לא, לא סוץ קובר. אמרתי בהתחלה, הצברים אומרים סוץ קובר, זה לא השם שלו. שמו סוץ קבר, קוף עין. כן. זה משפט קצת מסובך וארוך, אבל אם... נשמע? זה מתאים, אני אקרא אותו. כל אחד לפי מה שהוא יכול. בבקשה. סגהרט צומיר, די אופגיק... מה המילה הראשונה? סגהרט. לא. אסגהרט, אולי. אס גהרט. כן, אבל בשיר זה עם סמך וצ'ופצ'יק. סגהרט. אס גהרט צומיר, די אופגהקטה הנט, וסקריק מיט יורן גפונן הוב איך זי, אין גורטן צווישן פומידורן. מעניין. זה שיר של סוצקבר? כן. אוקיי, תגידי עוד פעם את המשפט לאט, ואז תתרגמי אותו. אס גהרט צומיר, די אופגהקטה הנט, ווסקריק מיט יורן, גפונן הוב איזווי, אין גורטן צווישן פומיגורן. יש מישהו עושה רעש וזה מפריע. תנסי לתרגם. אני אנסה לתרגם, אבל יש לי גם תרגום פואטי. לא, לא, תרגום שלך.
שלי. אז היה... תרגומים פואטיים, רגע, תרגומים פואטיים לא תמיד מדויקים. אנחנו עוסקים פה בלימוד מדויק, אם אפשר. בסדר, בסדר, אז לכן הבחנתי בין שני הדברים. היד הקרוטה, שייכת לי, היד הקרוטה, שלפני שנים מצאתי אותה בגינה בין עגבניות. פומידור, כן, עגבניות. פומידור זה עגבניה או זה תפוז? זה עגבניות. כן. וזה צריך להיות עגבניות כי זה אדום, כמו דם של יד. אוקיי, אוקיי. עכשיו, מעניין שבחרת, תקשיבו מה שאני אומר לכם עכשיו. זה כבר לא דקדוק, זה ספרות. מעניין המשפט שבחרת, מכיוון שבשירת יידיש, הראשון שאני יודע שדיבר על יד קרוטה, איך הוא אמר? אובגה הקטהנט? כן. היה היי לייביק. המשורר היי לייביק, שבראשית המאה ה-20 נשלח לסיביר, וברח משם לפני מלחמת העולם הראשונה, והגיע לארצות הברית, ושם הפך לאחד המשוררים הכי חשובים בספרות יידיש, ויש לו שיר על האובגה הקטהנט פונגות, היד הקרוטה של אלוהים. ואני כמעט בטוח שסוצקבר משתמש בדימוי של יד קרוטה בהשפעתו של לייביק. למה אני בטוח? מכיוון שכשפגשתי פעם את סוצקבר בתל אביב, וישבנו ודיברנו, הוא דקלם לפניי בעל פה שירים של לייביק. ולייביק אנחנו יודעים בהיסטוריה של ספרות יידיש, בגלל שהיה משורר נערץ ביותר על כל הדור של סופרי יידיש הצעירים יותר, והשפיע עליהם, ואפשר להביא עשרות דוגמאות, הן במכתבים שסופרים כתבו לו, שהם כולם נמצאים בארכיון של לייביק באיבו בניו יורק. אני כמעט בטוח שהאובגה הקטהנט קשורה להשפעת לייביק על סוצקבר. אותו עניין של האובגה הקטהנט פונגות השפיע על כל חייו של המשורר מרדכי שטריגלר, שעליו אולי פעם נדבר, שטריגלר לסיפור. כיצד לייביק השפיע על שטריגלר בן ה-10. אוקיי. Wir haben בוורשה בוך וייגן סוצקובר, וילנו איז גוון ירושלים. כל דה סיפור דה סוצקובר, זה אינטרסנט. זה הזיכרונות שלו? אני שואל. אלה הזיכרונות של סוצקובר על וילנה בשואה? כן, וילנו איז גוון ירושלים בכל דה היסטוריה דה לייב. לייב עם וילנו, עם גטו. אוקיי, זה ספר שהופיע ב-1945, והייתה מהדורה נוספת ב-1946, ואם וכאשר כקבוצה תגיעו לשליטה ביידיש, בקריאה, בהבנה, זה ספר שממנו נוכל לקרוא כמה דפים,
כי השפה של סוצקבר, שהוא משורר, אבל הפרוזה שלו היא יידיש טובה ביותר, וכשנצטרך לקרוא קצת טקסטים, אפשר בהחלט לקרוא מן הספר הזה. אני עובר לדבר על פרפיקסים ביידיש. כפי שאתם זוכרים, אני מקווה, אמרתי לכם שאחד המקורות, the sources, של העושר של שפת יידיש, זה הפרפיקסים. או כמו שקוראים לזה ביידיש, קונברבן. עצם, אוריאל ויינרייך במילון שלו, כשהוא מביא קונברב, כשהוא מביא פרפיקס, והוא מסביר איך הפרפיקס מצטרף, הולך ביחד עם ורב, הוא כותב באותיות קטנות ליד המילה שהיא פרפיקס, קוף שני וובים. קונברב, קיצור של קונברב. אני חוזר על מה שאמרתי, אבל עכשיו אני אתחיל עם דוגמאות. אמרתי שאחד ממקורות העושר של שפת יידיש, זה השימוש בפעלים, ורב, כאשר אנחנו מדביקים, מצרפים לכל פועל שהוא עשרות של משמעויות שונות, מובנים שונים של אותו ורב, באמצעות על ידי שמוסיפים לו קונברב. קונברב יכול להיות כמה אותיות שאין להם משמעות עצמאית, אין להם מובן משלהם, כמו למשל הקונברב בא, בית א' פתח. וקונברב, פרפיקס, יכול להיות מילה שהיא גם מילת יחס, כן? כמו אויף. אויף יכול להיות מילת יחס, זאת אומרת, לבד, כמו שראינו היום בדוגמאות שהבאתם, ההינדל ליקט אויף בית, תרמיגולת שוכבת, אויף דם בית. זה מילת יחס. אבל אם אני אומר, אויף שרייבן אדר צלונג, שרייבן זה לכתוב, אבל מה זה אויף שרייבן? לכתוב על משהו. אויף שרייבן אדר צלונג זה לכתוב סיפור על הנייר. סיפור שיש לי בראש, יחוב אדר צלונג, איך שרייב זי אויף. יש לי סיפור, אני כותב אותו על משהו, על נייר או על הקיר, לא משנה. אבל כרגע, כשאמרתי שהפועל הוא אויף שרייב, לא שרייב מלבד, אלא אויף שרייב, אני יכול להגיד בזמן הווה, present time, איך שרייב אויף, דו שרייב אויף, אר שרייב אויף. לוקחים את מנמדם פרטיציפ, כן? אויף שרייבן שלא לא הפרטיציפ, סליחה, את החלק שלא משתנה בזמן הווה של הפועל אויף שרייבן, כן? איך שרייב אויף, דו שרייבסט אויף, כן? אבל השם של הפועל הוא אויף שרייבן, אבל במקרה הזה, כאשר אני אומר את הפועל אויף שרייבן בהווה, in present time, אני לא אומר איך אויף שרייבן, אני אומר איך שרייבן אויף. האויף, הפרפיקס, קופץ קדימה, כן?
וזה קורה עם כמה פרפיקסים, לא עם כולם. בואו נחזור, אמרנו קודם שקונברב, פרפיקס, יכול להיות כמה אותיות כמו בא, או מילת יחס שלמה כמו אויב. נתחיל בפרפיקס בא. שאין לו, בא זה רק פרפיקס. זה לא מילת יחס, זה לא preposition, זה מופיע רק כפרפיקס. תיקחו נייר ודף נייר, ואנחנו ניקח למשל את הפועל שרייבן, נכתוב, ונתחיל להוסיף לו כמה פרפיקסים שאנחנו יכולים. אז תרשמו למעלה שרייבן, ועכשיו נתחיל אחד מתחת לשני, מתחת לשישי, מתחת לרביעי, לתת פעלים עם פרפיקסים. וליד זה, ליד כל פועל, הפועל שרייבן עם פרפיקס, נגיד מילה אחת את המשמעות בקיצור. אחר כך נרחיב. אז יש לנו הפועל שיים. תשאירו שורת רווח ריקה, ואנחנו מתחילים לעשות רשימה של הפועל שרייבן עם עשרות פרפיקסים. זה רק כדי שתרגישו את האלסטיות של השפה כשמוסיפים לה פרפיקסים. הפועל הראשון עם הפרפיקס בא. בשרייבן. מי יכול להגיד מה פירוש המילה בשרייבן ביידיש? תרימו אצבע, אפרים ייתן לכם רשות הדיבור. תגידי שם, תגידו שם, ואז אני אדע מי מדבר. איך בשרייבן בוך? לא, אני שואל, מה זה בשרייבן? בשרייבן יש to describe. יופי. עכשיו, את אמרת איך בשרייבן, רצית לתת דוגמה. בשרייבן... רגע, השם של הפועל הוא בשרייבן. עכשיו תעשי קוניוגציה, איך דו, איך זי, מיר, איך זה, נשמע? איך, אני, I describe, איך בשרייבן. איכוב זה זמן הפעם. איך בשרייב, דו בשרייב, איך בשרייבן. לא, לא, איך בשרייב, דו בשרייבסט, איך בשרייב. בשרייבט, בית בשרייב. מיר אנחנו. בשרייבן. לא בשרייבן, זה גרמנית. מיר, מיר בשרייבן. בשרייבן. אתנון בלי עין. מיר בשרייבן, איר. יו, פלורל. בשרייבן. לא, איר בשרייבט. בשרייבט. זי, זי, זי. בשרייבן. לא בשרייבן, אין עין, בשרייבן. בשרייבן. אוקיי. בשרייבן. To describe, לתאר. עוד פרפיקס בשביל שרייבן, מתחת לזה. מי יכול לתת דוגמה? טוב מאוד. זה שאתם לא יכולים להגיד, זה אומר שלי יש תפקיד. שאני יכול עוד ללמד אתכם משהו. בקומן.
לא, בלי בה. עכשיו פרפיקס אחר. אחר, בסדר. בשביל שריים. אנחנו לוקחים רק את שריים ומוסיפים לו עשרות פרפיקסים. ירימו אצבע עם מי שרוצה לדעת. אפשר אויסשרייבן? סליחה, עוד פעם? אפשר אויסשרייבן? אפשר, זה לא הדוגמה. אויסשרייבן זה הדוגמה. בבקשה לרשום, מתחת לבשרייבן, עוד פרפיקס, אויסשרייבן. אויס. כן, מילה, ורב, אויסשרייבן ביידיש. מה פירושו ביידיש? תחשבו על המשמעות של המילה אויס, ומה היא מוסיפה לפעולה של שריים, של לכתוב. זה אולי עד הסוף? לסיים לכתוב? לא. לא. להגיד? כן. אוקיי. הדוגמה שנתת היא יידיש, לא אידיומטית, אבל יידיש מאוד, איך הייתי אומר, מאוד טכנית, אבל בתוך השפה, במשתמשים. למשל, לפני התחלת הלימודים בבתי הספר, כן? תלמידה ספרדיה, אני נותן לכם דוגמאות על פי המציאות במדינת ישראל, המציאות העצובה. תלמידה ספרדיה באה עם האמא שלה לבית ספר של אשכנזים, והאמא רושמת את הילדה בכיתה א'. אחרי שבוע, האמא מקבלת מכתב. זה דברים שקורים. מי מנהלת בית הספר האשכנזי, והמנהלת כותבת לה ביידיש. מיר שרייבן אויס, גם הפרפיקס הזה קופץ קדימה. מיר שרייבן אויס אייר קינד פון שול. אנחנו מוציאים, כי אויס זה החוצה, מוציאים החוצה את ההרשמה של הבת שלך בבית הספר הזה. אויס שרייבן. לפרפיקסים ביידיש יש לפעמים יותר, לכל פרפיקס, יותר משמעות אחת. אז אויס זה לכתוב החוצה, זאת אומרת, להוציא מרשימה. עוד משמעות של אויס, ניתן דוגמה, שיסט אויס פון זיין ביקס. ראינו את המילה ביקס כרייפל, כן? שיסט אויס, אויס שיסן, זה לראות, כן? מהרייפל, כן? זאת אומרת, לפרפיקס אויס יש גם, כי האויס זה להוציא החוצה. כשאתה יורה, אתה מוציא החוצה כדור. יכול להיות לזה גם משמעות של להוציא מרשם, למשל? מרשם רופא, זה גם... תן דוגמה ביידיש אפשרית, כן? דר דוקטור, שרייבט אויס, דר רצפט? במובן הזה של שהרופא כותב מרשם, דר דוקטור פר שרייבט. פר שרייבט, אוקיי. אז משתמשים... למה? כי פאר כמילת יחס זה בשביל. יכול להיות שבגלל זה לשרייב מוסיפים את הפאר, אבל האמת שלא בגלל זה, אלא מכיוון שפאר יש לו משמעות כפרפיקס,
לעשות את הפעולה של הוורב, במקרה הזה, הפעולה של השרייבן, בצורה מרחיקת לכת. כי כאשר הרופא רושם מרשם, הוא רושם כל מה שצריך כדי שהחולה ילך לבית מרקחת לקנות. אז דר דוקטר פרשרייבט, אז הוא כותב כל מה שצריך. פרשרייבט זה יכול מילה? מילה אחת. מילה אחת. פרשרייבט. כן? אז זה הדוגמה השלישית של שרייבן עם פרפיקס, פרשרייבן. המשמעות היא לרשום מרשם, במקרה שברקוביץ' נתן, שאפריים נתן. אפשר גם להשתמש בפרפיקס פר, לעשות פעולה בחוזקה, למרחק רב, כמו למשל ורפן. ורפן זה לזרוק, נכון? עכשיו, אצל שלום עליכם, בסיפור דוס מסרו, העולר, כן? אז כאשר האבא ראה מה שהילד, כן, מכין לעצמו עולרים, סכינים קטנים, כמשחק, הוא מאוד כועס, כי זה מסוכן אולי, הוא לוקח אחד העולרים, און אר פרוורפטים אויפן בוידם. הוא זורק אותו בבוידם, למעלה, ככה שאי אפשר למצוא, כי זורק אותו רחוק בתוך הבוידם. פרוורפטים. אבל אנחנו אומרים, מדברים רק על פועל אחד, שרייבן. פר שרייבן זה או לרשום מרשם, או לרשום מה שמישהו אומר לי. למשל, אם אני בא מהאוניברסיטה לראיין זקנצ'יק בן 90, ואני שומע מה שהוא מספר לי, איך פר שרייב זיינה ורקר. אני רושם כל מה שהוא אומר לי. אז פרשיים זה דוגמה שלישית של פרפיקסים שרייבן. דוגמה רביעית, למטה, שורה נפרדת. רוצים לתת דוגמה? אני נהנה כשאתם שותקים. סימן שיש לי תפקיד. אתם אף פעם לא חשבתם על זה, אבל לאט לאט, אני מבטיח לכם שבעוד חודש אתם תמצאו פרפיקסים, כמה פרפיקסים בוורבים בכל שורה, כשנקרא טקסט. ניקח למשל את הפרפיקס צו, שראינו בשיעור שעבר שהמילה צו, צדיק וו, היא גם מילת יחס. אבל כמילת יחס, היא מופיעה לבד, כפרפיקס, אפילו עם אותה המשמעות, היא מופיעה כמילה אחת עם שרייבן, ועם כל פועל אחר. אז הדוגמה היא צו שרייבן. מה זה אתם חושבים יכול להיות ביידיש המובן של צו שרייבן? לפי מה שראינו בערך על מילת היחס, המובן. שקט. זה טוב, אני מרגיש טוב כשאתם לא יודעים. כן. אמרנו במילת היחס צו, בשיעור שעבר, צו זה בכיוון אל, לצרף, צומח דיטיר אמרנו, לצרף את הדלת לקיר, ולכן סוגרים אותה לגמרי. לצרף.
אתן דוגמה. דוגמה מהחיים. כן. העיתונון, אנחנו צושלייבן עם העיתונון, עם גזטה. אפשר? תגידי באנגלית את המובן של צושלייבן לפי הדוגמה שלך. צושלייבן, to write to. לא, צושלייבן זה כאן לא פרפיקס. זה אולי מילת יחס. כן, צושלייבן is גם the describe, או no? לא. לא. לא, אני מרשה לכם להשתולל בדמיון, אני נהנה נורא, כמה שאתם לא יודעים, אבל עוד דקה אתם תדעו. אוקיי. נגיד, כן? נגיד, אני חושב על דוגמה ממש מהחיים, כן? נגיד ש... אני ואשתי כותבים מכתב לקרובים בארגנטינה. אבל אני כותב לקרובים, קרובי אדם שלי, לבני דודים, ואשתי לא גדלה איתם, אבל היא עכשיו אשתי, אז היא גם חלק מהמשפחה. אני כותב מכתב של עמוד שלם, איך שרייב אבריב צו מיין קוזין, אני כותב מכתב לבן דוד שלי, ונטובה מיין פרוי שרייבט צו, כאן הצו שם הצו קופץ גם, שרייבט צו אפור שורס, ואשתי טובה מוסיפה כמה שורות. הצו שרייבן כאן זה להוסיף למשהו יותר ארוך שכתוב, נגיד מכתב שאני כתבתי, ואשתי מוסיפה כמה שורות, כן, כדי להראות שהיא קיימת ושהיא מתחשבת בקרובים מהצד שלי. צו שרייבן, להוסיף כמה מילים, כמה שורות, תוספת. כן? זאת אומרת, יש לנו דוקומנט, כתוב על ידי Y, ומיסטר X או מדם X מוסיפה כמה מילים. זי שרייבט צו. צו שרייב. כן. אני הבנתי זי, סליחה, אני הבנתי זי שרייבט צו, אבל צו שרייבן, זה אותו פועל. אני הבנתי, אבל זה לא דוגמה, זה... We can't say צו שרייבן, we can say only זי שרייבן צו, נכון? לא, אני יכול להגיד... אני יכול להגיד מיין טאטה הוד גשרים זיכרוינס, האבא שלי כתב זיכרונות, und noch dem wie is nifter geworden ואחרי שהוא נפטר, אחרי שהוא מת, שרייב איך צו אפור שורס, אפור זייטן וגן זיין לב. אני מוסיף כמה שורות, כמה עמודים על חייו. זאת אומרת, אני מוסיף לזיכרונות. כן? זה קשה ל... אוקיי. עוד פרפיקס עם שרייבן. רגע, שאלה קצרה? כן. לגבי צו, זה תמיד חייב לתוספת קטנה, או זה גם יכול להיות לתוספת גדולה? זה לא משנה. זה יפה. איזו שאלה נחמדה. כי צו שרייבן זה תמיד... פחות ממה שכתוב בדוקומנט שעליו אתה מוסיף. מפני שאם אתה תכתוב יותר ממה שהדוקומנט כבר כתוב, אז אני אגיד, וניקח עכשיו את השרייבן עם הפרפיקס הבא,
און שרייבן. כן? אם אני אכתוב, כן? לזיכרונות של האבא שלי, נגיד שאבא שלי כתב 10 עמודים של זיכרונות על חייו, ואחרי שהוא נפטר, איך שרייב און, נוח צן קפיטלן. אני כותב עוד 10 פרקים לזיכרונות של אבא שלי. כתבתי יותר, הוא כתב רק 10 עמודים. אז אני און שרייב, תיקחו שורה בשביל און שרייב, זה לעשות פעולה, במקרה הזה פעולת הכתיבה, profusely באנגלית, הרבה הרבה, לכתוב הרבה. און שרייב זה לכתוב הרבה. אם אני כותב מספר טלפון של חבר שלי, אני לא יכול להגיד איך שרייב און זין טלפון נומר. כי האון אומר שהפעולה נעשית הרבה אותה הפעולה. און שרייב. דוגמה, נכתן הוב איך זיך אבגזצט, לא, ניקח זמן עובר, אני לא רוצה לבלבל, איך זץ זיך אבק, אני מתיישב, ונשרייב און, במשך צן שו, אני מתיישב וכותב במשך 10 שעות, הגנצן בוך, ספר שלם. האון תמיד עשייה הרבה של אותה הפעולה, במקרה הזה שרייב. כמובן שכשמוסיפים און וכל פרפיקס אחר לפועל אחר, זה אותה משמעות, אבל משנה קצת, בגלל שוני הפעולה, את המובן של המילה. עוד דוגמה, עם פרפיקס, תחפשו בין מילים שחשבתם שהם מילים עם שורש, ופתאום אתם תגלו, שזה כמו תולעת שאם חותכים, אז זה חלק זהה. הפועל בשורש פלוס איזה פרפיקס. אמרנו צו שרייב, נכון? אז עכשיו ניקח עוד פרפיקס, שהוא ההפך. הליטאים לא מבחינים בהבדל. כל הליטאים אומרים צו, אבל אפשר להגיד ביידיש ואומרים, אני נותן עוד פועל עם שרייב עם פרפיקס אחר, צה שרייב, צדיק עין, שין רייש יודיות פתר בית נון. מה זה יכול להיות? אני אגיד לכם דוגמה. To schreiben is to finish to write. לא. לא? Definitely not. צה וצו. מה ההבדל בין הפרפיקס צה לפרפיקס צו? ההבדל הוא, תחשבו על שתי תנועות בפיזיקה. תנועה צנטריפטלית ופעולה צנטריפוגלית. זה כשאתה מפריד. בפעולה צנטריפוגלית, כאשר מכונת הכביסה פועלת,
כל הבגדים מתהדקים זה עם זה. זאת אומרת, מהחוץ אל המרכז של התמור, של המיכל שמסתובב. זאת אומרת, כל הדברים הולכים למרכז. אני חושב שזה צנטריפוגה, נכון? צנטריפוגה, כן, זאת אומרת, וזה הצו. כל פועל שיש לו פרפיקס צו, הכיוון הוא מהחוץ, מן הפרימטר אל המרכז של המקום. צה זוהי פעולה, אם אני מבין מונח בפיזיקה, צנטריפטלית, כאשר כל הבגדים הולכים לכל הכיוונים. לא הולכים אל המרכז, אלא רוצים לברוח מהמקום איפה שבמכונת הכביסה מסתובב התמבור הזה. אני מדייק, תנועה צנטריפטלית, מישהו יכול, אפרים, אתה איש מדעי הטבע, מדעים אקזקטיים. But how we can translate, if I will translate from the book, צה שרייבן. לאט, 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 אני רק מתחיל. בסדר, להסביר. בסדר. עוד לא גמרתי, זה רק מבוא. אז אם צומח זה לסגור דלת. אני מבולבלת, סליחה. אתי לאט לאט. אני עכשיו מנסה לסדר לך את הראש. אם צומח נתיר, כן? זה תנועה צנטריפוגלית, שהדלת הולכת אל הקיר, מבחוץ אל המרכז. כן? צה שרייבן, זיך. מוסיפים את הזיך, כן? אם אני אומר, איך שרייב צו, קודם אמר, אני מוסיף משהו. אבל אם אני אומר, איך צה שרייב זיך, אני רוצה להגיד שנגד ההרגל שלי, כן? היה לי דוד הרשל, כן? אח של אמא שלי, שהוא היה כותב לאמא שלי בישראל, הוא נשאר בארגנטינה, הוא היה כותב מכתבים לאחותו, כל פעם חצי עמוד. הוא לא היה סופר, הוא היה סוחר. אז הוא לא ידע לכתוב הרבה. כל מכתב במשך שנים בדיוק חצי עמוד. אנחנו בסדר, הילדים בסדר, זהו. אבל יום אחד, אם הוא כתב מכתב לאמא שלי של 5 עמודים, הוא לא כתב, אבל אם היה כותב, הייתי אומר, דר פטר הרשל, הדוד הרשל, הוט זיך צה שרייבן. למה? כי הוא לא כותב הרבה. פתאום, אם הוא כותב 5 עמודים, אז הוא כמעט השתגע, הוא התחיל לכתוב לכל כיוון. אני מנסה להסביר את עצמי. תן דוגמה אחרת. ברכן, לשבור, כן? הליטאים, דוברי יידיש, יגידו לכם, דוס שפילצייג, הצעצוע, הוט זיך צו ברוכן, לא נכון. הצו לא פועל כפרפיקס שמראה על דקומפוזישן, על התפרקות. צריך להגיד, דוס שפילצייג, הוט זיך צה ברוכן. כל החלקים התפרקו לכל כיוון. או, אמרנו קודם, דוגמה ורפן, לזרוק. כן? אז אני אומר, הוט מיר צוגוורפן, בצו,
zugeworfen die Pilke. הוא זרק אליי את הכדור. תנועה צנטריפוגלית. אליי. אבל אם אני ילד קטן ובונה לי עם קוביות, בונה לי הר של קוביות, הברג מית קסטלח, כן? בא ילד אחר ונותן מכה וזורק אותם לכל הכיוונים. אר הוט די קסטלח צוורף. פרק אותם בכל כיוון. אני מקווה שאתם איכשהו מבינים מה אני מנסה להגיד, ימצו וצא. השקט הזה מדאיג אותי. אפשר לשאול? רק לשאול, אם זה לא ברור, כן. שאלה אחת, צוורפן. אז כותבים... צוורפן? כמילה אחת או שתי מילים? כמילה אחת. האם כותבים את זה עם שלושה וווים? ודאי. ולימדנו אתכם, כשדיברנו על האלף בית, שלושה ואבים, והוו הראשון, יש לו, זה שורג, יש לו נקודה באמצע, כדי שנדע איפה שני הוווים ואיפה האו. צוב האופן. שאלה שנייה, אתה כבר אומר שלוש פעמים פה, זיך. איך נכון. זה, איך זה צזיך, ועוד פעם אמרנו זיך על משהו? כן. איך תשרייב זיך, מה זה נכון. הזיך? הזיך הזה, זה מוסיפים אותו כאשר הפעולה של הפועל היא רפלקסיבית, שהפעולה נופלת על מי שעושה את זה. Myself. באנגלית היינו אומרים myself. כן? כשהפעולה נופלת עליי. מצו זצן בפולין is to sit well, like... לא, לא, תגידי משפט, לא מילה לבד. משפט. איך צו זצן... לא, אין דבר כזה. איך זץ זיך צו. איך זץ זיך צו, זאת אומרת, אני מתיישב, או ליד שולחן, עצו זה, אני יושב ומתקרב למשהו. איך זץ זיך צו. הגרופה תלמידים, זיצן. איך זץ זיך צו. קבוצה של תלמידים יושבים, ואני בא, מתקרב ומתיישב לידם. כן? עכשיו, צו זצן זיך, הפועל צו זצן פלוס זיך, להתיישב קרוב למשהו או למישהו. אבל אם אני אגיד, איך צא זצן זיך, זה אני מתפרק וכל גופי, כל, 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 כל יד, כל רגל הולך, אני מתפוצץ, יחצה זה צריך. כי כל גופי יוצא מהמרכז של הגוף, וכל איבר הולך לכיוון אחר. אנחנו עוד נמצא את זה, אני רק רציתי להתחיל להסביר את העניין. יחיאל, אפשר לשאול? תמיד. שלי מדבר. רק לסיכום, הצדיק וב, הצו, מצביע על תנועה... אל. אבל פנימה יותר, והצה, הצדיק עין, יותר על החוצה. בדיוק. רק לידיעתך, צנטריפוגלי, מדבר על תנועה החוצה, זהו, אז אני טעיתי. וצנטריפטלי מצביע על תנועה פנימה. לכן ביקשתי שתגידו לי. וצנטריפטלי זה פנימה. נכון. אז בבקשה, תתקנו אותי. צנטריפטלי פנימה, צנטריפוגלי החוצה.
אפשר לשאול משהו? יהודית תמיד. יהודית שלב. רגע, מי מדבר? יהודית שלב, הצטרפתי רק עכשיו, תודה אפרים. כן, אל תדברי למיקרופון שישמע אותך יותר טוב. האם זה נכון ש... רגע, זה תענוג עכשיו לשמוע, מה קרה קודם, מה קורה עכשיו? הוצאתי את ה... כנראה שזה מפריע. אז תנחמו עליי, אני רוצה לשמוע אתכם טוב, לא להתאמץ כדי לשמוע, ואז אני מפסיד ריכוז כדי לענות. כן, בבקשה. האם זה נכון שהרבה פעלים שיש עליהם זיך, הם, בתרגום הם בעצם בבניין התפעל, כמו התיישב? בדיוק, בדיוק, כן? איך שלוק זיך, אני מכה את עצמי, את עצמי. לא יודע, בעברית אפשר להגיד בהתפעל, אבל כן. זיך זה כשהפעולה שאתה עושה חלה על עצמך. ולכן זה התפעל, כן. עוד דוגמה, אנחנו, אני בכל זאת רוצה להמם אתכם עם הפרפיקסים רק לפועל אחד היום, בשרייבן. אז ראינו גם צו וגם צה וההבדל. אפשר לשמוע דוגמאות של עוד פרפיקסים? זה מה שאני עומד לעשות. רגע, עוד פרפיקסים לעוד ורבים או עדיין לשרייבן? בוא נשאר עם שרייבן, נו. אוקיי, הדוגמה הבאה, וזוהי דוגמה מאוד יידישאית, ואנשים לא חושבים על המשמעות המדויקת, ולכן לא לומדים לקרוא ולהבין ולדבר יידיש. כשאתם תדעו את הפרפיקסים ותבינו אותם, ייפתח שער גדול לידיעה שלכם של יידיש. כך אני חושב. דוגמה. מוסיפים לשרייבן, כן? עוד שורה תיקחו לכם למטה. אופ שרייבן. א' קמץ, פ' עם נקודה, מילה אחת. אופ שרייבן. הפועל, אופ שרייבן. מי יכול לנסות להגיד מה זה יכול להיות? אופ. קודם כל, מה יכול האופ להוסיף לעשיית הפעולה בפועל, ומה זה אופ שרייבן? אופ זה באורתוגרפיה ישנה לפי הגרמנית. ביידיש אין אופ, בדקונסם האחר כתוב תמיד אופ. אבל צריך להיות אופ. אופ. בסדר. מה זה יכול? שאלתי שתי שאלות. מה יכול להוסיף אופ, המשמעות, ומה זה אופ שרייבן? קודם, המשמעות הראשונה. אופ, השאלה הראשונה. יעל, דברי פשוט. אופ דיהקת הנט, אני מנחשת שזה משהו חזק יותר. חזק יותר. את מתקרבת, אבל עדיין רחוקה מלהיכנס לפוקוס של רוח השפה והמובן המדויק. אני נתתי לך דוגמה פעם, או שלא. אתם זוכרים ששמתי יד ככה? ועשיתי ככה? ונשארתי עם ארבע אצבע, עם שלושה אצבעות, לא? לא. לא, אני לא שומע. כן, כן, עשית, עשית את הדוגמה הזאת. וזה היה עם האופ. זה היה עם האופ ודווקא עם הפועל אופ הפי. כן? כי מה, תראו, ארבע אצבעות. ואני אומר, אני איך הק אופ הפינגר. אני קוטע אצבע. ומכיוון שאתם כבר לא רואים את הרביעי, רואים רק שלושה, זה עשיית פעולה, הקן זה הרי
להקות או לגזור, כן? הקן, אופ, זה לעשות את הפעולה של הקריטה, לכרות עד הסוף. עכשיו נלך לאופשיים. כן? אופשיים, נגיד, אופשיים זה לכתוב משהו, איזה כתובת שאני רואה במקום אחד, ולהעביר אותה, נגיד, לפנקס שלי. נגיד שאני הולך לבית קברות, רואה מצבה, וכתוב במצבה משהו שמעניין אותי. איך שרייב אופ, האופ גם קופץ שוב, איך שרייב אופ, דוס ווס אס איז גשרים אויף דר מצבה. אני בעצם מעתיק, אבל למה מעתיק? כי אני כאילו מוריד, כן? כאילו אני מסלק, אני לא מסלק, אבל כאילו מסלק מה שיש למצבה, מעביר את זה אליי. אז אתם רואים שאופ הקן ואופ שריים, המשמעות היא לא בדיוק אותה, כי בשריים אתה לא קוטע שום דבר, אבל אתה כן מסלק מה שכתוב במקום אחד, כאילו על ידי כך שאתה מעתיק לפנקס שלך, נגיד. תראו, הערה מהצד. ההסברים שלי על הפרפיקסים זה USA. מה זה USA? אני צריך לספר לכם בדיחה כדי שתבינו מה אני מתכוון. בשנת 1949, שנה לאחר שנוסדה מדינת ישראל, מספרים שנעשה בניו יורק תערוכה של הייצור, תערוכה חקלאית של הייצור במדינה הצעירה. והיה ביטן בניו יורק, כן, לפרודוקטים של מדינת ישראל, ובביטן הזה באו שליחים מהמדינה, פתחו ביטן, שמו פרודוקטים, ליד כל פרודוקט היה כתוב USA. אז שאלו, מה, אתם השתגעתם? זה תוצרת אמריקאית או תוצרת ישראלית? אומרים, לא, זה תוצרת ישראלית. USA, unser Stickel Arbeit. חתיכת העבודה שלנו. ההסברים שלי על הפרפיקסים זה מיין שטיקל ארבט, זה אני ממציא את זה. אבל אני ממציא את זה, זה לא כתוב בשום ספר דקדוק, אבל אני ממציא את זה כי לא מצאתי את זה בשום ספר דקדוק. ומבחינת היידיש שאני כמורה מלמד ושאני יודע, אלה הסברים שאולי יכולים לעזור לתלמיד להבין את הדינמיקה של הפרפיקסים ביידיש, ולמה יידיש עם הפרפיקסים זה מקור של עושר. אז אמרנו, אופשרייבן, לסלק ממקום אחד על ידי העתקה למעביר למקום אחר. ואתם רואים שההסברים שלי הם ארוכים. זה לא, המילון לא מספיק כדי להסביר שפה. במילון יש לך מילה אחת, נותנים לך מילה אחרת. אבל איפה ההקשר? כל מילה מקבלת איזה הסבר מדויק יותר לפי ההקשר. במילונים אין הקשר. אפשר להיעזר במילון, אבל רצוי להעמיק קצת יותר, כי אולי אפשר ככה לזכור את זה, אולי להבין את זה יותר. עוד דוגמה. יחיאל, סליחה, איך היית מתרגם אופשרייבן בכל זאת לעברית? להעביר בעלות כביכול? אין אפשרות לתרגם במילה אחת. זה אופשרייבן, זה גם להעביר בעלות, האמת. ביידיש, תראו, אם אתה כבר, איך אומרים, העלית לי להנחתה, כמו שאומרים, אני מודה לך על השאלה. ביידיש אפשר להגיד,
Jankel hat aufgeschrieben sein Stub auf Namen von sein Sohn. באמת העביר בעלות. אבל למה? כי הוא העביר את, ה, את מה שכתוב מבחינה לגלית, כן, שזה דירה הזאת, כן, מעכשיו שייכת לזאת. כל הפורמולה, הוא העתיק אותה מהקושן שלו, מהמסמך שאומר שהוא הבעל, למסמך שאומר שהבן עכשיו, כן, זה בהחלט עוד משמעות. אבל ברגע שאמרת לי את זה, אני רוצה לספר לכם שיגיע היום, אולי, ומישהו מכם, כן, יתחנן בפניי שאני אמכור לו 4 כרכים של דר גרויסר ורטרבוך פון דר יידישר שפרח, שהעורך שלו יודל מרק, חוקר לשון יידיש, לינגוויסט ידוע, הספיק להוציא מהתוכנית שהיו צריכים להיות 12 כרכים על, על שפת יידיש, מילות. הוא הספיק להוציא 4, הכרך הרביעי יצא אחרי מותו, יודל מרק נפטר ב-1975, אבל הוא הספיק בחייו להכין את זה, וכל 4 הכרכים הם רק של האות א', מילים שמתחילות באות א', ושם תוכלו למצוא, אני כמעט בטוח, את המילה אופשרם, עם הסבר מפורט גם של העברת בעלות לגלית. עכשיו, שתקבלו מושג קטן, במילון הזה, שהוא באמת גרויסר ורטרבוך, הוא המילון הגדול, לא, לא, לא היה לו כדוגמתו, ואני מפחד שלא יהיה לו. יודל מרק התחיל לעבוד על המילון הזה עם עוד שותף, ב-1956. הכרך הרביעי יצא ב-1980. מ-1956, 233 מתנדבים, אנשים, פרופסורים, סופרים, אנשים שיודעים יידיש, בהתנדבות, כתבו כרטיסים של מילים ביידיש מאלף ועד תף, מספרים, כתבי יד, בהתנדבות, הם אספו 1,000,000 כרטיסים כאלה מאלף עד תף. יודל מרק הספיק לערוך רק את הכרטיסים שמתחילים באות כל 1,000,000 הכרטיסים, ואני אומר את זה שכל העולם ידע, נמצאים במרתפי האוניברסיטה העברית. 4 שנים, מ-2014 עד 2018, התכתבתי עם נשיא האוניברסיטה העברית, עם הדקנים במדעי הרוח, והצעתי להם, אמרתי להם, חבל שהכרטיסים האלה ילכו לאיבוד. אתם יכולים להעלות דאטאבייס, אפילו בלי לערוך אותם, דאטאבייס של הכרטיסים עצמם, ש-233 מלומדים יהודים הוציאו מכל מיני ספרים בכל מיני מאות, ולגבות כסף על השימוש קצת, גם אתם תרוויחו, וגם העם היהודי בכל העולם ירוויח מזה. מה הייתה התוצאה במשך 4 שנים של ההתכתבות שלי?
שהנשיא העביר אותי אל הדקן, לא, קודם כל אל העוזרים שלו. העוזרים שלו הביאו אותי אל הדקן למדעי הרוח. הדקן של מדעי הרוח העביר אותי לעוזריו לענייני, לא יודע, המחקר. העוזרים לענייני מחקר לא חזרו אליי. ואחרי 4 שנים, אני הבנתי שלאוניברסיטה העברית אין עניין אמיתי באוצר בלום, שכבר עכשיו יש לי עדויות שאסיסטנטים שלי ראו חלק מהכרטיסים האלה מתגוללים על הרצפה במרתפים, דרוכים עם סימני של נעליים שדרכו עליהם, וזה המצב. אני נורא מצטער להגיד את זה, אבל אם לא אצעק, לפחות אני אצעק. זהו. שאלות? יחיאל, כמעט נגמר לנו הזמן היום. כמה זמן נשאר? 4-5 דקות. 4-5 דקות. אז אני רוצה להוסיף משהו על הגרויס הוורטמו. שאולי פעם מישהו מכם ירגיש... סליחה, אני רוצה להגיד שהשאלה שהייתם צריכים לשאול אותי, לאור השבע השיעורים שעשינו עד עכשיו, מה אתה אומר, יודל מרק הוציא 4 כרכים רק עם האות א', מה, יידיש היא כל כך עשירה? זה הרי מונסטרוזי, כן? איך יכול להיות שצריכים 4 כרכים גדולים, כן? רק לאות א', איך זה יכול להיות? למישהו יש תשובה? למה האות א'? הרבה מאוד מילים מתחילות באות א', ביידיש. למשל? מה, יותר מאשר מילים בבית, במם, בסמר, בעין? תראה, אני מסתכלת כאן במילון של זה שתורגם מיידיש פרנסויס ורטרבוך. רגע, מי מדבר? תגידי שם. בלה. בלה, כן. בלה טרכטנברג? טרכטנברג, כן. רגע, אז לא היית בהתחלה. אז כמה אנחנו, אני יודע לפחות כמה היינו בסוף השיעור. כמה יש, אפרים? רק שנייה, אנחנו עכשיו... 7. 7, כן, נכון. כולל אותך. נכון. לא, 8 איתך. סליחה, 7 עם אפרים, כן. נכון. כן, אני הצטרפתי 10 דקות אחרי תחילת השיעור, אבל לגבי המילון הזה, אני רואה בערך ככה, אני אראה לכם בערך האופי שלו, חמישית בערך, אפילו יותר מחמישית, זה אות א'. אות אחת, בערך 20% מהמילון. עכשיו אני אשאל אותך שאלה. כן. באות א', יש הפרפיקסים, שיש לנו הרבה פרפיקסים, שמתחילים באלף. אויף. נכון. אופ. הם שמו את הפרפיקסים עם המילים, עם הוורבים? כן. אז זו הסיבה. עכשיו באה התשובה לפני שמסיימים. יודל מרק, אצל ונגרך, תמצאו את הפרפיקסים, אבל לא עם הוורבים, אלא ויינרייך, אוריאל ויינרייך, אומר פרפיקס, מה המשמעויות השונות שלו, אבל הוא לא מוסיף כל ורב, כל פרופואל. יודל מרק כן עשה את זה, ולכן, ובזה אני מסיים, בארבע הכרכים האלה יש לנו הרבה יותר מאשר האות א' בשפת יידיש של מילים. מפני שברגע שהוא הוסיף את זה לכל הוורבים האפשריים, לכל הפעלים, ואחר כך הוא מסביר את המילים, הוא גם מסביר את הפעלים, ככה שלמעשה, בארבע הכרכים האלה יש לנו אוצר בלום של שפת יידיש בכלל. חבל רק שלא המשיכו עם המילון, ועוד יותר חבל שהחומר שנמצא הולך לאיבוד. אני חייבת להגיד לכם שלום, את חייבת לרוץ לפגישה אחרת. אוקיי. אז נראה אתכם ביום ראשון. אוקיי, יום ראשון 5:30. אם יש שיעורי בית, אז אני אתעדכן אחר כך. נשמע להתראות. אז אולי אני באמת, אני כל פעם רוצה קצת לתת שיעורי בית,
אז אני מבקש מכל אחד מכם, אם יהיה לכם כוח זמן ורצון ללמוד מהשגיאות שלכם, תכינו שלושה משפטים עם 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 פעל, עם הפועל שרייבן עם פרפיקסים שונים. או מאלה שנתתי דוגמאות, או מאחרים אם תמצאו. זה דבר אחד, אבל יש לי עוד איזה דקה? כן. כן. ועוד משהו לשיעורי בית, כי עכשיו אנחנו עושים את זה פעמיים, ושם אז יהיה לך יותר זמן, יהיה לכם, אני נותן לכם שוב, חמש מילים, כן? חמש מילים, ותבנו משפט אחד, או כמה משפטים, שמקשרים בין כל המילים. מילה אחת, אני נותן לכם פועל. בפעם שעברה קיבלתם רק שמות עצם. עכשיו, פועל, שרייבן, מילה שנייה, קינד, הקינד, ילד קטן. מילה שלישית, יידיש. מילה רביעית, ארץ ישראל, ארץ ישראל. ומילה חמישית, דיאלקט. תנסו לעשות מזה משהו, סיפור, כמה משפטים קשורים, קשורים, כן, לא משפטים נפרדים. שאלות אחרונות. ברוך השם שאפריים שחייב... סיכום, אני אשלח סיכום בהמשך הערב, כן, כן. אני אשלח סיכום בנסיבים. כן. את המילים העבריות שכותבים ביידיש, לא צריך לנקד אותן, נכון? לא, לא מנקדים אותן בעברית, אבל אנחנו ראינו שלמשל חבר, כן, על הבית יש לנו רפא. כן, אבל בקונצנמאחר, כן. מילים העבריות מנוקדות, כולם. לא, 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 זה, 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 זה כתיבה, כתיבה מיושנת ולא, כיום אנחנו לא עושים את זה. עכשיו, המילה עיד, יהודי, כן. האם כותבים אותה עם חיריק כמו את המילה יידיש? לא, נכון, כי המילה זה לא עיד, המילה זה ייד, כמו okay. יידיש, ולכן okay. הנקודה החיריק באה תחת היוד השנייה. תודה. זה לא עיד, עכשיו, אנקדוטה. כתוב עיד, כן, אוקיי, הבנתי. אנקדוטה, תשמעו, בספרייה הלאומית, מאז שאני הגעתי לארץ הזאת, ובמשך שנים עד שנות ה-80, על הקטלוג היה שלט, על הקטלוג ביידיש, והיה כתוב א' י' ד' י' ש' יידיש. זה לא נכון. הם היו צריכים לכתוב יידיש, י' י' ח' ד' י' ש'. במשך, מאז שהגעתי ארצה ב-60, במשך יותר מ-20 שנה, הם לא היו, והיה כבר חוג ליידיש, והיו מורים שראו את זה, שום דבר. היה כתוב באלף, שזה מראה כמה האינרציה של, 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 לא יודע אם זלזול, אבל של לא לעשות אינטגרציה של תרבות יידיש לתוך התרבות הישראלית לפי רספקט לתרבות מילנרית, האינרציה קיימת עד היום. בכל מיני צורות. גמרנו היום? אפרים, אפשר הערה טכנית? כן, כן, בבקשה. כן. אפרים, כדי לשלם, אני צריך את הפרטים של חשבון הבנק שלך כדי לעשות העברה ישירה לחשבון שלך. השיטות האחרות לא נוחות לי. לא פייפל ולא זה, אין בעיה, בסדר. אני אשלח פרטים. אוקיי.
אוקיי, אני חושב שגם יעל מעוניינת בזה, נכון? אני אשלח במייל, ובנוסף לזה, עכשיו שימו לב בבקשה, בסיכום שאני שולח, בסוף מופיעים גם שיעורי בית, כלומר תזכורת של שיעורי בית. אז פשוט בסדר? נהדר, נהדר. תודה, יחיאל. בבקשה, ביום ראשון, 5:30. תודה, להתראות, אפרים, תודה. אני אשלח לך סיכום, תסתכל בבקשה לסיכום הקודם, אני אשלח לך סיכום גם בהמשך היום. בסדר גמור. כן, עד סוף השבוע אני אעשה את זה. אוקיי, תודה.